אז אני רוצה להתחיל עם ככה הקדמה קצרה לגבי אימונותרפיה. בעצם אפשר לחשוב, אימונו זה כמובן חיסון, ואפשר לחשוב על זה שמערכת החיסון שלנו היא בעצם איזשהו שומר סף שלנו, נכון? היא שומר סף שנועד להגן על הגוף שלנו לפני פולשים, בין אם זה פולשים מסוג של חיידקים ווירוסים, וגם מפני מחלת הסרטן. ואפשר לחשוב על זה שכל מחלה סרטנית, ומיאלומה לא שונה בזה, היא איזשהו כישלון של מערכת החיסון. כי עצם זה שהמחלה הצליחה לגדול ולסגשג, אומר שמערכת החיסון שלנו נכשלה במשמרת שלה, ונתנה לזה לקרות. אז דוקטור סרסמן הזכירה שבמצבים המקדימים, באמבוס, יש איזשהו שיווי משקל בין מערכת החיסון שמנטרלת את המצב המקדים הזה ולא נותנת לו להתקדם. אבל אם כבר יש הבחנה של מיאלומה, זה אומר שהמערכת החיסונית נכשלה. האם זה אומר שזהו, אין מה לעשות עם מערכת החיסון שלנו והיא לא יכולה לעזור לנו? אז הבשורה הגדולה בשנים האחרונות בטיפול במיאלומה היא שאפשר לקחת את המערכת החיסונית שלנו למה שנקרא מקצה שיפורים, לאיזשהו טיפול ולימוד מחדש, ולמרות שאם מלכתחילה נכשלה בהגנה עלינו מפני המיאלומה, אפשר לגרום לה בכל זאת להתביית מחדש על המיאלומה. ואני אדבר איתכם על שלושה סוגים של טיפולים כאלה. הראשון הוא הקארטי, אותם תאי T מהונדסים, שאנחנו בעצם לוקחים אותם מחוץ לגוף וגורמים להם להכיר ולתקוף את המיאלומה. הדבר השני, המנגנון השני הוא בעצם איזושהי תרופה קטנה, איזשהו נוגדן קטן שמייצרים אותו במעבדה, זה נקרא נוגדן B ספציפי או דו-כיווני, שהוא בתוך הגוף יודע לחבר בין מערכת החיסון לבין המיאלומה, ובצורה כזאת משמידים את המיאלומה. והאפשרות השלישית היא נוגדן שיש עליו פיל, איזשהו פיל תחמושת, שגם הוא יודע לנטרל את המיאלומה, ופה אפשר לראות את זה בצורה גרפית. אתם רואים פה את הקארטי, אותו תא שיודע לתקוף את המיאלומה. פה יש לנו נוגדן הדו-כיווני, היצור הקטן הזה, שהוא מחבר בין תאי T שנמצאים בתוך הדם או בתוך מח העצם לבין המיאלומה, ויש לנו נוגדנים מצומדים חמושים שיכולים להתקיף את המיאלומה. ונתחיל עם הנוגדנים הדו-כיווניים, ויש להם הרבה שמות, קוראים להם B-specific antibodies, קוראים להם T-cell engagers או טיפולים שמכווינים מחדש תאי T, וזה בעצם העיקרון, אתם רואים אותו פה ביור, יש לכם פה תא מיאלומה שיושב במח העצם, ועל תא מיאלומה יש כל מיני סמנים. בעצם כל התרופות האימונולוגיות האלה מסתמכות על זה שמזהות את תאי המיאלומה על ידי איזשהו סמן, איזשהו חלבון ספציפי שנמצא על הקרום של התא. ורצוי שהחלבון הזה יהיה מאוד מאוד ספציפי, שהוא יהיה רק בתאי המיאלומה ופחות ברקמות אחרות, כי אנחנו רוצים שהטיפול שלנו יתכוונן ויהרוס רק את תאי המיאלומה כמובן, ולא יפגע באיברים אחרים. פה יש את תא T, שגם עליו יש איזשהו סמן, הסמן האוניברסלי של תאי T, הוא נקרא CD3, וזאת התרופה הביתה, נוגדן הבי ספציפי. אתם רואים, יש לו זרוע אחת ירקרקה, זרוע אחת חלחלה, הזרוע הזאת יודעת לזהות את תא המיאלומה, זאת יודעת לזהות את תא T, ובעצם זה שבאופן פיזי התאים האלה מקורבים אחד לשני, התא T נזכר בייעוד שלו ויודע לראות כל מיני חומרים רעילים מכיוון תא המיאלומה, קוראים להם גרנזימים, ולחסל את המיאלומה. אז מה יש לנו בישראל מבחינת נוגדנים דו-כיווניים? קודם כל, אין אף תרופה רשומה בישראל, אין אף תרופה שכבר יש לה אישור משרד הבריאות. בארצות הברית התרופה הראשונה נרשמה לפני מספר חודשים, קוראים לה טקליסטימאב. כל הנוגדנים האלה מסתיימים במאב, שזה פשוט ראשי תיבות של מונוקלונל אנטיבודי. אז השמות שלהם קצת ארוכים, אבל אם מבינים את הסיומת הזאת, אז אפשר קצת להקל. אז טקליסטימאב הוא איזשהו נוגדן דו-כיווני שמכוון כנגד BCMA על פני המיאלומה. אבל יש לנו בישראל משהו שנקרא תוכנית חמלה, זה בעצם יש את זה בכל מיני ארצות, או תוכנית הנגשה, Compassionate Care Program, שזה לגבי תרופות שכמעט כבר יש להם אישור FDA, שהם כבר עשו
את רוב המחקרים שלהם שהם צריכים בשביל לקבל רישוי של הרגולטור מבחינת יעילות ובטיחות, ובתרופות כאלה שבהם באמת יש צורך מאוד מאוד חזק בתרופה שאנשים אין להם אלטרנטיבות, הרבה פעמים חברת התרופות פותחת איזושהי תוכנית שקוראים לתוכנית חמלה, שבה הרופא המטפל יכול להגיש בקשה פרטנית לכל חולה וחולה, ומקבלים את התרופה הזאת ללא כל עלות, במתנה, כל עוד החולה עונה כמובן על קריטריונים של התוכנית, ובארץ יש לנו נוגדן שנקרא אלרנטמב, הוא קצת דומה לטיקליסטימה בזה שהוא גם כנגד BCMA, ויש לנו חולים שמקבלים גם את הטיפול הזה. וכמובן, חשוב מאוד להזכיר את המחקרים הקליניים, ויש לנו כמה מחקרים בישראל שכרגע פעילים, יש לנו מחקר של קומבינציה של טיקליסטימב עם טלקסמב, יש לנו מחקרים על אלרנטמב אחרי השתלת מח עצם עצמית, יש לנו מחקרים של טלקסמב שהוא כנגד איזשהו סמן אחר על המיאלומה, GPRC5D, וממש עכשיו נפתח עוד מחקר כנגד סמן אחר שנקרא סבוסטמב, שזה שוב סמן אחר, FCRH5. למה חשוב שיהיה לנו תרופות כנגד כל אחד מהסמנים האלה? כי כמו ששמעתם בהרצאות הקודמות, המיאלומה, אחרי שהיא נניח מגיבה לאיזשהו טיפול, אחרי איזושהי תקופה, הרבה פעמים, היא מפסיקה להגיב לטיפול הזה, ואז אם יש לנו טיפול שהוא במנגנון לגמרי אחר, זאת הזדמנות חדשה. אז זה רק להראות לכם מחקר שנקרא מונומנטל 1, פרסם ב-New England Journal of Medicine, שזה אחד העיתונים החשובים, על הטלקסמב, והמחקר הזה כלל כמעט 300 חולים, חולים מאוד מתקדמים, אחרי 5 קווי טיפול, ומה שמשמח ש-70% מהחולים האלה, אתם רואים, 73-74% מהחולים האלה, השיגו תגובה, תגובה זו לא שהמחלה ירדה, ביותר מ-50%, כולל חולים אחרי קארטי, אוקיי? אז חולים קיבלו קארטי, הגיבו כמה זמן שהם הגיבו, היום למשל הקארטי של ינטל, הסילטסט, זמן התגובה החציוני הוא 2, זה מדהים. החולים אחרי 6 קווי טיפול מקבלו את הקארטי, ובאופן חציוני 2 יש להם שקט, אבל אם המחלה חוזרת ונתנו להם טלקסמב, אז 70% מהם הגיבו שוב, ומי שהגיב, הגיב לתקופה ממושכת. כמובן שיש תופעות לוואי לכל האימונותרפיה, בעיקר משהו שנקרא תסמונת שחרור ציטוקין, או CRS, שזה מין מצב כזה של דלקת או שפעת כזאת שבדרך כלל מתבטא בחום ולפעמים גם בדברים נוספים, אבל מה שנשמח שברוב המקרים ה-CRS הזה הוא בדרגה קלה, ויש לנו גם תרופות לתת כנגד זה, גם תרופה שנקראת טוסי, גם סטרואידים, כך שברוב רוב המקרים אנחנו יכולים להתגבר. בטלקסמב באופן ספציפי יש גם תופעות לוואי בריריות במערכת העיכול, בעור ובציפורניים, בגלל שהסמן, אותו סמן שהטלקסמב מכוון אליו, ה-GPRC5D, נמצא גם שם. האלרנטמב, הזכרתי אותו קודם גם, נוגדן כנגד BCMA, שוב זה מחקר שהראה את הפעילות שלו על חולים אחרי 5 קווי טיפול, עמידות מאוד מאוד גדולה, אתם רואים שיעורי תגובה של 60% ובטיחות טובה, והיום אחרי שיש לנו תוצאות טובות בנוגדנים לחוד, כמובן במיאלומה אנחנו יודעים, תמיד אנחנו אוהבים לשלב כמה תרופות יחד מכמה מנגנונים בשביל להגביר את הפעילות, ופה במיוחד יש לנו עיקרון שבו אנחנו יכולים לתת תרופה אחת, כמו למשל דארה, שיודעת להגביר ולשפעל את תאי ה-T, ואז נותנים את זה למשל עם טיקליסטימב שצריך את תאי ה-T לפעולה, והנה יש לו יותר תאי T לפעולה, ובאמת בקומבינציה הזאת יראו שיש שיפור מבחינת התגובה יחסית לטיקליסטימב לחול. אתם רואים פה זה כבר 80% תגובה, וזה שוב חולים אחרי עד 3 קווים, שיעורי תגובה גבוהים של מעל 90%. נדלג את זה מפאת קוצר הזמן, גם על זה. וכמה מילים לסיום לגבי CAR-T, שזה אותם תאי T מהונדסים, ואנחנו לא נשכח שזאת המצאה של פרופסור זליג ישחר ממכון ויצמן לפני כ-20 שנה, שפה אנחנו בעצם אוספים תאי T מהחולה, אנחנו לוקחים אותם למעבדה, מדביקים אותם עם איזשהו וירוס, שגורם להם לבטא איזשהו
חלבון מיוחד. החלבון המיוחד הזה הוא בעצם יודע לזהות תאי מיאלומה. אנחנו מחזירים את התאים האלה אחרי שעשינו להם תרבית במעבדה לחולה, והם תוקפים את תאי המיאלומה. פה אפשר לראות את החלבון המיוחד הזה, אם זה הקרום של התא, אז יש חלק חיצוני שיודע להיקשר למיאלומה, וחלק פנימי שבעצם יודע להציס ולשלהב ולהפעיל את תאי. פה אפשר לראות, מדביקים את תא המיאלומה עם הווירוס, הוא מבטא את החלבון, הולך לתא המיאלומה, תוקף אותו ומחסל אותו, ובעצם מתרבה באותה הזדמנות, ועכשיו יש עוד הרבה קארטי אחרים שנולדו ממנו, שהולכים ותוקפים את תאי המיאלומה האחרים. אז מה יש בישראל? אין לנו עדיין קארטי רשומים עם באישור של משרד הבריאות במיאלומה, למרות שבלימפומה יש. באירופה יש שני קארטי שהם כבר אפשר לקבל אותם להתקן מהטיפול, סילטסל ואיידסל. ובישראל יש לנו כמה מחקרים קליניים, לא ניכנס בדיוק לדקויות, אבל סילטסל, היו לנו הרבה חולים שקיבלו. בקרוב יש לנו מחקר עם איידסל אחרי השתלה העצמית. יש לנו כרגע באיכילוב מחקר עם קארטי של נוברטיס, קארטי מאוד מאוד מבטיח לחולים אחרי כישלון של כמה קווי טיפול כנגד BCMA. יש לנו שני סוגים של קארטי, מה שנקרא אקדמי, לא של חברות, אלא תוצרת עצמית, גם של שיבא וגם של הדסה. ובאיכילוב אנחנו מפתחים עכשיו קארטי מסוג חדש, לא ל-BCMA, אלא לסמנים אחרים, וזה יתחיל בקרוב. אז קארטיטוד 2 זה המחקר שבעצם מביא לרישום, קארטיטוד 1 ו-2 הביאו לרישום של קארטי במיאלומה, וכפי שהזכרתי קודם, בקארטיטוד 1 חולים אחרי 6 קווי טיפול, 98% תגובה, זה לא יאומן שבחולים אחרי 6 קווי טיפול כל כך הרבה חולים מגיבים, ועכשיו פורסם מעקב של שנתיים אחרי הטיפול, ושנתיים אחרי הטיפול, 60% מהחולים עדיין היו בהפוגה מלאה ללא מחלה. פה אתם יכולים לראות דוגמה שמנסים להביא את הקארין לקווי טיפול מוקדמים יותר. כל טיפול במיאלומה שמצליח, אנחנו תמיד מנתבים אותו לקווים יותר מוקדמים, אז זה לחולים שהיה להם אישנות מהירה, חולים שלא מגיבים טוב להשתלה ונשנים מהר, אנחנו יודעים שזה סימן גרוע, ופה נתנו להם קארטי ובאמת קיבלו תוצאות מאוד מאוד יפות. בקצרה רק, זה קארטי מסוג אחר, לא ל-BCMA, אלא לאותו סמן שטלקטב מכוון אליו, GPRC5D, גם פורסם לאחרונה, אמנם רק כ-20 חולים, אבל תוצאות מאוד מאוד יפות, כולל בחולים שנכשלו כבר על קארטי ל-BCMA. זאת אומרת, אפשר היה לקבל קארטי אחד, להיות איתו כמה זמן, נניח בוא נגיד שנתיים, ואז אם מחלה חוזרת, לקבל קארטי אחר, זה רק להראות את המבנה של המחקר, אין לנו זמן, אז לא ניכנס לזה. וזה המחקר של הקו הראשון. בחולים שלא היה להם קארטי קודם, כולם הגיבו. בחולים שקיבלו BCMA קארטי, כמעט 80% הגיבו לקארטי החדש הזה. אז אני אסיים, איזה תרופות בעצם מתקדמות יש לנו בישראל? יש לנו קארטי והזכרתי, יש לנו עכשיו שני מחקרים לחולים עם הבחנה חדשה של מיאלומה, קארטי טיפ 5 ו-6, קארטי טיפ 6 הולך להתחיל בקרוב, זה חולים עם הבחנה חדשה שעוד לא קיבלו טיפול, הם יקבלו VRD דאה, ואז יעברו הגרלה, או שהם יקבלו קארטי, או שהם יעברו השתלה עצמית, לראות מה באמת יותר טוב. יש לנו כל מיני נוגדנים בי ספציפיים שאפשר להשיג בישראל. יש עכשיו מחקר שנקרא מונומנטל 3, שזה שילוב של טלקטמב עם פומה ודרה, גם מחקר מאוד מאוד מבטיח. יש לנו מחקר של סבוסטמב שעכשיו נפתח, ויש גם כמובן תרופות חדשות נוספים. אז איך אנחנו ממשיכים מפה? יש לנו תרופות חדשות בקנה, ואנחנו כבר בכנסים כל שנה רואים אותם, ואנחנו יודעים שהם הולכים להיכנס עוד שנה, עוד שנתיים, כך שבהחלט, כשאני היום מטפלת בחולי מיאלומה, אני אומרת, אני צריכה לקנות זמן, וכמה שיותר זמן, כי אני חושבת שעוד 4-5 שנים אנחנו בהחלט כבר נתחיל כן לרפא חלק מהחולים, וככל שנשיג תגובה יותר עמוקה, היא תהיה יותר ממושכת, ויש לנו צ'אנס להגיע לזה. אנחנו היום צריכים ללמוד מחדש איך לשלב, איך לבחור איזה טיפול לתת, זאת בעיה מאוד מאוד קשה, אנחנו קשה לנו לחזות מראש,
למה המטופל יגיב, וזה גם נושא של מחקר שאנחנו עושים אותו כאן עם, עם מכון ויצמן, לנסות לרצף את, את הקוד הגנטי של המחלה ולהבין איזה טיפול הכי כדאי לתת לאיזה חולה, איך לעקוב אחריו יותר בצורה קרובה. וזה רק שקף אחרון, מחקר שהתפרסם ממש לפני כמה ימים בקאנצר סל, שבעצם רצה לבוא לבדוק האם אנחנו יכולים לדבר מי יגיב לנוגדן גיל ספציפי, במקרה זה היה אלרנטמב ומי לא, ומצאו שני סמנים מאוד מאוד ברורים, הם השתמשו גם בשיטות שאנחנו משתמשים של ריצוף RNA, הם מצאו שהמנגנונים לעמידות הם כרוכים בזה שמאבדים את הסמן הזה של ה-BCMA, או עוד איזשהו סמן של מערכת האימונית, ה-MHC1, שמשמש לקשר עם תעתי, כך שאולי בקרוב אנחנו נוכל לנבא מראש ולא סתם לבחור ממה שיש, אלא בצורה יותר מושכלת. ותודה רבה לכם.